גייז, מה קורה? אז היום אני מצלמת סרטון שהאמת אני בעצמי כאילו בחיים לא הייתי חושבת לצלם דבר כזה ואני כאילו לא כל כך רוצה לצלם סרטון כזה, אבל פשוט קיבלתי הרבה הרבה שאלות בכל הרשתות החברתיות. אשלי, מה דעתך על הריב בין טאטי וג'יימס? האמת שלשניהם אני מנויה, אני צופה בסרטונים של שניהם, אני לא כאילו מהצופות האדוקות שכל סרטון שמעלים אני צופה, אבל כן יצא לי במהלך השנים לעקוב אחריהם ולצפות בסרטונים שלהם. כאילו יש מלא דרמה ביוטיוב בארצות הברית, כאילו מלא דרמה, שאפילו יש כזה ערוצי דרמה על כל הדרמה שהם מייצרים. עכשיו אני חושבת שזה משהו שכאילו לא כל כך קשור רק ליוטיוב, זה פשוט משהו שמאפיין די את התרבות האמריקאית. הם מאוד אוהבים דרמה ולכן הם מאוד אוהבים כאילו את כל התרבות קרדשיאן וריאליטי וכל הדברים האלה, כאילו זה מאוד מגיע משם, הם מתים על כל ה-TMZ ורכילויות. אז כן, מה שיוטיוברים הם נהיו כאילו הסלבס החדשים בארצות הברית, אז כבר יש מלא דרמה סביבם וכל הדרמה יוצא החוצה וכולם מדברים על זה, וכבר בעבר ביקשתם ממני הרבה פעמים לעשות סרטונים שאני מגיבה לדרמה בין כאילו אצל קיילי ודרמה של ג'פרי ודרמה של כל מיני לורה לי וכאלה, וכאילו אני בדרך כלל לא כל כך נכנסת למקומות האלה, גם כי כאילו אני אומרת מי אני שאני אגיב לזה, כי כאילו אני לא באמת מכירה את האנשים האלה, ואני גם לא חושבת שזה פייר לשפוט אנשים מבלי להכיר אותם, מבלי לדעת באמת מה היה שם מאחורי הקלעים. ומצד שני אני גם חושבת שכאילו למה לתת במה לדרמה, כאילו אני הכי מאלה שאני חושבת שאם יש כבר דרמה אז אתם צריכים מה שנקרא לעשות את הכביסה המלוכלכת שלכם בבית, נכון? לא להוציא את הכביסה המלוכלכת החוצה. אני פשוט חושבת שאנשים שהם מודל לחיקוי לכל כך הרבה אנשים, במיוחד טאטי וג'יימס, ששניהם יש להם הרבה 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 עוקבים צעירים, אבל בלי קשר גם אם הם לא היו צעירים, אני חושבת שזה מאוד חשוב להיות כזה מודל לחיקוי חיובי ולתת איזשהו מודל שהייתם רוצים לראות את הילדים שלכם מתנהגים ככה. ואני כאילו באופן אישי אני לא חושבת איך ששניהם מתנהגים כאילו, ובאופן כללי כל התרבות דרמה הזאת שנהייתה ביוטיוב, אני פשוט חושבת שזה משהו די מגיל וזה לא משהו שצריך להוציא החוצה, המקום הזה של ערוצי יוטיוב לצורך ביוטי או לצורך קומדיה או לצורך אתגרים או כל ערוץ יוטיוב שבעצם קם ומצליח. אני חושבת שזה פשוט מאוד מאוד פוגע בתוכן של הערוצים שהכל נהיה סביב הדרמה. עכשיו כמובן שיש יתרון מאוד גדול לכל הצדדים כשיש דרמה, זה עלייה בחשיפה ובמנויים ובצפיות, ואני כאילו אפילו חושבת שג'פרי סטאר, שהוא כאילו המלך של הדרמה והוא הגאון מאחורי כל זה, אני חושבת שהוא ממש מינף את נושא הדרמה לטובתו, והוא גם ממנף את זה לטובתו מבחינת הכנסה ומבחינת מחירות. אז להגיד אם אני מסכימה, אני לא מסכימה, אבל האם זה לטובתם? הרבה פעמים שזה כן לטובתם לצערי, ולכן אנחנו גם רואים הרבה פעמים הדרמה באמת יוצא החוצה. עכשיו במקרה הספציפי הזה של טאטי וג'יימס, אז חלק מכם שאלתם אותי, ביקשתם שאני אגיב, וספציפית לנושא הזה אני כן התחברתי, כי אחרי שראיתי את הסרטון המאוד ארוך שטאטי הוציאה, שהיא דיברה באופן, לפי דעתי גם יותר מדי פומבי, אני כאילו באיזשהו שלב הרגשתי לא בנוח, שהיא ממש ממש מלכלכת על ג'יימס, לא משנה אם אני מסכימה או לא עם מה שהיה, תכף אני אכנס לזה, ומהצד שלי ומהקצת שאני יודעת על הסיפור, האם אני חושבת שהיא צודקת, אז אני אדבר על זה. אבל בלי קשר, אני כאילו מאוד התחברתי לזה, כי אני חייבת להגיד לכם שאני בעצמי, כשהיא דיברה, אני קצת הרגשתי כאילו אני מקשיבה לעצמי. כי הרבה פעמים הרבה מהדברים שהיא סיפרה בסיפור, אני כאילו יכולה להזדהות, כי גם אני בעצמי חוויתי דברים מאוד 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 דומים. אני בניגוד אליהם לא בוחרת לרוץ ליוטיוב ולהדליק מצלמה ולשתף על כל ריב וכל דבר שהיה עם עוד כוכב רשת או עוד בן אדם מפורסם באופן כללי, וגם לא עם האנשים הפרטיים מהחיים שלי. אני חושבת שבאמת זה כאילו not classy לפתוח מצלמה ולהתחיל לדבר בפומבי על מה דעתי על אנשים אחרים ועל ריב שהיה בינינו ומה הוא עשה לי. אני באמת מעדיפה לפתור את הדברים האלה ביני ובין הבן אדם.
אבל אני כן הזדהיתי מאוד, המתעתי בהרבה דברים בסיפור, ולכן חשבתי שאולי אני כן יגיב באופן כללי על מה דעתי, וקצת אולי לתת לכם אימפוט ממני על כאילו דברים שגם אני חווה מאז שאני ביוטיוב. כל הסיפור ממה שאני הבנתי התחיל מזה שלטאטי יש מותג משלה של ויטמינים לשיער וציפורניים ובריאות האור, ויש להם מתחרה שכבר קיים עוד הרבה לפני המותג שלה, Halo Beauty, שקוראים לזה Sugar Bear Hair, ואם אני לא טועה זה מותג שכאילו הקרדשיאנס די הביאו לתודעה. ובקוצ'לה הסיפור הולך ככה, בקוצ'לה אז ג'יימס צ'רלס לא היה לו כרטיס להיכנס לאנשהו, שזה בכלל נשמע לי מוזר, כי כאילו למה הלכת לאנשהו אם לא היה לך כרטיס? זה נשמע, כל הסיפור נשמע כאילו די מומפץ, אבל מסתבר שמישהו מ-Sugar Bear Hair כאילו דאגו לו לכרטיסים, לו ולחברים שלו, ואז הוא כאילו העלה משהו ואמר כזה תודה רבה, וטאטי מאוד כעסה, בצדק, זה גבולי פה, זה כאילו באמת, אחרי שכאילו אני מכירה באמת את ההיכרות שלהם, ששמעתי על ההיכרות שלהם, אז אני יכולה להבין למה היא מאוד מאוד כעסה ולמה היא נפגעה מזה. האם אני חושבת שזה נכון שהיא ישר רצה לרשתות החברתיות ודיברה על זה? פה התשובה היא לא, אבל אני יכולה להבין למה היא נפגעה מזה, כי זה מאוד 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 כואב כשאתה חבר כל כך טוב של מישהו, וכמו שטאטי תיארה את זה, והאמת שגם כמו שג'יימס בעצמו תיאר את זה בערוץ שלו, ולכן אני חושבת שאין כאן ספק, טאטי ובעלה, שבמקרה גם הוא קוראים לו ג'יימס, אם אני לא טועה, הם מאוד עזרו לג'יימס צ'רלס בתחילת הדרך, הם תמכו בו, הם עזרו בו עם ייעוץ, עם דברים משפטיים, הם עזרו לו עם הזדמנויות עסקיות, טאטי ערכה אותו שוב ושוב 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 בערוץ שלה, שהוא באמת היה nobody ואף אחד לא ידע מי הוא, והיא ממש נתנה לו במה ופלטפורמה. אני יכולה להגיד לכם שאני הכרתי את ג'יימס צ'רלס דרך טאטי, אני לא הכרתי אותו לפני זה, ולכן אני חושבת שג'יימס כן היה צריך לכבד אותה ולחשוב פעמיים לפני שהוא עושה שטויות. מצד שני, ג'יימס, אני לא באמת יודעת מה הסיפור היה שם, יכול להיות שבאמת לא קשור לשום דבר, יכול להיות שהוא באמת לא חשב על זה, זה היה כזה אותו רגע שבאמת דאגו לו, נתנו לו כרטיסים, הוא די צעיר, אני חושבת שהוא בן 20, אולי, לא נראה לי שהוא אפילו עבר את גיל ה-20, אז הוא די ילד והוא די לומד עדיין, אז אני חושבת שהוא באמת פשוט עשה ממש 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 טעות, הוא היה צריך להיות בוגר מספיק ורגיש מספיק כדי להבין שהוא עשה טעות, ואני חושבת שהוא כן היה צריך להתנצל באופן אישי לטאטי, זה מה שאני הייתי עושה במקומו אם הייתי עושה טעות כזה. אבל כמו שאתם יודעים, הכל באמריקה נהיה מאוד גדול, ואצלם הכל יצא לאינטרנט ונהיה כזה מאוד מאוד גדול. אני כן יכולה להגיד על ג'יימס, ושוב, אני לא מכירה אותו, אני כן הכרתי את טאטי, פגשתי אותה, והיא הייתה סך הכל נחמדה עליי, אבל שוב, אני גם לא מכירה אותה באופן אישי. את ג'יימס בחיים לא פגשתי, לא ראיתי. אני כן יכולה להגיד שכאילו מהאינטואיציה שלי, מהתחושת בטן, אני כן חושבת שג'יימס הוא אחד האנשים שמאוד מאוד מאוד רוצה ורצה להתפרסם ביוטיוב, הציב לעצמו מטרה של להגיע להיות בטופ, לא משנה איך הוא מגיע לשם ואת מי הוא דורס בדרך. זה ככה זה מרגיש לי, ככה זה נראה לי מבחוץ, שוב אני לא מכירה אותו אז אני לא באמת יכולה להעיד על האישיות שלו, אבל ככה זה מרגיש לי. האם זה הפריע לי לצפות בסרטונים שלי? שלא, לא כל כך, כי אני נהניתי מהתוכן שלו, ואז אמרתי, אוקיי, כאילו אני לא חושבת שהייתי אוהבת אותו בתור חבר בחיים האמיתיים, אבל אני כן נהנית מהרבה מהתכנים שהוא עושה, ולכן אני נהנית כן לצפות בסרטונים שלו, אבל כן יש משהו שהייתי אומרת קצת מרגיש לי מזויף אצלו, לעומת אצל טאטי שלי היא פשוט עוברת מסך, שוב אני לא מכירה אותה אז יכול להיות שגם היא פייק מאוד גדול, אבל היא עוברת לי מסך הרבה יותר אותנטית, והיא מישהי שממש ממש ממש התמידה לאורך השנים, תמיד זה היה כזה הרגיש מאהבה באמת לתחום, אף פעם זה לא הרגיש ממקום של להתפרסם, היא נראית לי אחת שבאמת באמת מוותרת על הרבה הזדמנויות עסקיות בגלל שהיא לא מאמינה במוצר,
והיא כן אחת שאירחה לאורך השנים כל כך הרבה אנשים בערוץ שלה, ונתנה לאנשים אחרים פלטפורמה, שהיא לא נראית לי כל כך כזה social climber, כמו שיש הרבה אנשים היום בתעשיית היוטיוב, ובכל התעשיות באופן כללי, שכאילו מנסים, איך אומרים, לרכב על הגב של מישהו אחר, ומשתמשים בבן אדם הזה, ומתפרסמים, ואז פשוט נוטשים אותו ועוברים הלאה. היא לא נראית לי אחת כזאת, בטח לא בתקופה שהיא נהייתה חברה של ג'יימס, שבאמת אף אחד לא הכיר אותו, והיא כבר הייתה מאוד מאוד מוכרת. למה אני כאילו קצת התחברתי לסיפור הזה? כשתתי ישבה ודיברה, אני פשוט נורא נורא הזדהיתי, כי אני יכולה להגיד לכם מסיפורים אישיים, שגם אני לאורך השנים ביוטיוב, פתחתי גם את הבית שלי, גם את המשפחה שלי, גם את הערוץ שלי ואת המדיות שלי לאנשים אחרים שגם אני חשבתי שהם חברים טובים ונאמנים וחברים אמיתיים מעבר לעשייה, והרבה הרבה הרבה פעמים התאכזבתי בדרך מאנשים שניצלו אותי, שהחליטו לא להיות חברה שלי מבלי להודיע לי, שהחליטו להודיע לעולם ברשת שהם לא אוהבים אותי ולא לי, במקום להגיד לי, אנשים שהתנצלו אליי דרך הרשת ולא באופן אישי, כמו שבעיניי ראוי ובן אדם שכאילו אתה מכבד, אם אתה באמת אומר שאתה מכבד אותו, אז תרים לו טלפון ותתנצל או משהו כזה, אז אל תעשה את זה דרך הרשת. אני מאוד הזדהיתי, כי כאילו תתי פשוט דיברה שם על כל כך הרבה עבר שיש ביניהם, שהיא עזרה, שהיא תמכה. אתם לא מאמינים כמובן שבסרטון הזה אני בחיים לא אתן שמות, וזה לא סרטון דרמה על עצמי, אבל אתם לא מאמינים כמה יוטיובריות היו חברות שלי בעבר, שהייתי יושבת איתם בבתי קפה והם היו רוצות לפרוש מיוטיוב, והייתי אומרת להם לפני שנים, אל תעשו את זה, אתם תצליחו, גם אם את לא מרגישה שזה עוד לא קורה, תעשי את זה. והם היו מתקשרות אליי ומתייעצות איתי לעשות את הדבר הממומן הזה, כן או לא, והייתי באמת באמת נותנת כאילו המלצות הכי אותנטיות שלי, כי רציתי לראות גם אנשים אחרים מצליחים. אתם לא מבינים את כמות הפעמים שפנו אליי חברות ואמרו לי, אנחנו רוצים לעשות איתך את השיתוף הפעולה המסחרי הזה וזה וזה, והייתי אומרת להם תודה רבה, אני לא מעוניינת מכל מיני סיבות, לא מתאים לי, לא מסתדר לי, הסכום לא מתאים לי, כל מיני סיבות, אבל אני חושבת שהיוטיוברית הזאת תתאים לכם בול, אני חושבת שזה יתאים לה. תמיד נתתי שמות, עשיתי חיבורים בין משרדי יחסי ציבור לבין יוטיובריות חדשות ועולות, כדי שיכירו אותם. ממש לפני איזה 5 שנים אני זוכרת שישבתי אצל מישהי שעובדת במשרד יחסי ציבור מאוד גדול בארץ, פשוט עשיתי לה רשימה של כל היוטיובריות שאני מכירה עם מספרי טלפון, כדי שהיא תוכל ליצור איתם קשר ולהזמין אותם לאירועים ולהשקות ולשלוח להם מוצרים. בחיים אני לא הייתי אחת שכאילו ניסיתי לשמור את הכל אליי, תמיד כזה נורא נורא פרגנתי, וגם אני באיזשהו שלב הרגשתי ש לא מפרגנים לי בחזרה, שמנצלים אותי ואת הפלטפורמות שלי, שמנצלים אותי למה שהם צריכים וממשיכים הלאה. כשהשקתי את המותג שלי אני הרגשתי את זה, אני כבר סיפרתי בעבר בערוץ שלי על מקרה אחד של מישהי שחשבתי שהייתה חברה שלי, שרציתי לשלוח לה מברשות והיא לא הסכימה לקבל אותם אפילו. והיא אמרה לי שהיא לא רוצה להרגיש מחויבת לעלות סקירה טובה אם היא לא תאהב את המוצר, וכאילו נורא נורא נפגעתי, כי כאילו חשבתי שאנחנו חברות. ואחר כך כשגילתי שילמו לה על סקירה ואמרו לה להמליץ על מברשות שלי, אז שם לא הייתה לה שום בעיה לעשות את זה. אז זה מאוד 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 הפריע לי, זה פשוט כאילו פתח בפניי את הפנים האמיתיות של אותה בחורה. יש הרבה אנשים שבאמת עזרתי לאורך הדרך, שפשוט כאילו תקעו לי סכין בגב, בנות שהיו באמת חברות מאוד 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 טובות שלי, שפתאום מסתובבות עם בנות שמלכלכות עליי ודברים כאלה, שזה משהו ש
שזה ירגיש אולי קצת כזה בייבי וקצת כזה חזרנו לתיכון, אבל כן יש משהו, בסופו של דבר אנחנו עדיין אנשים, ותחשבו שגם אתם, אם יש מישהו שפגע בכם, לא הייתם רוצים שחברות טובות שלכם יסתובבו איתם, כי כאילו הייתם מצפים, או יתחילו להתחבר, זה יותר נכון, כאילו זה לא שהם היו חברות, ואז הם עשו לי משהו, ואז אני מצפה שאת לא תדברי איתם יותר אם את חברה שלהם, לא. אני מצפה שכאילו את לא תתחברי בפעם הראשונה לאנשים שאת יודעת שפגעו בי. כאילו בעיניי זה נאמנות לחברה, וכשתתי דיברה כאילו ממש כזה, כאילו הרגשתי אותה, הרגשתי בדיוק מה שהיא אומרת, והרגשתי שכאילו, כאילו עשו לי את זה גם על מה שהיא מדברת. ולכן הרגשתי שבמקרה הספציפי הזה, אני נוטה לחשוב כמו תתי, אני נוטה להיות בצד שלה מה שנקרא, אבל אני עדיין לא חושבת שזה בסדר שהיא עלתה סרטון של 45 דקות שבו היא מספרת על מלא דברים אישיים ואינטימיים שעברו בדרך בינה ובין ג'יימס, ואני יכולה להבין אותה על למה היא עשתה את זה, תשמעו זה מאוד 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 מתסכל, אני בטוחה שהיא מקבלת מלא מלא תגובות נעצה ושנאה מכל העוקבות של ג'יימס, ואני יכולה להבין את הסיבה או את הצורך להגן על עצמך, כאילו גם להשתמש בפלטפורמה שלך כזה, קצת להגן על עצמך, כי די, כמה את יכולה לספוג, את מרגישה שמנצלים אותך, מנצלים אותך, ואנשים מתנהגים אלייך רע, ולא יפה, וכאילו באיזשהו שלב את חייבת לפרוק, ולכן אני לא משימה אותה, אני פשוט חושבת שלטובת הציבור, זה היה יותר טוב אם הם היו משאירים את כל ה... לכלוך הזה ביניהם ופותרים את זה ביניהם, וגם אני בטוחה שאם הם היו יושבים יחד ומדברים על זה, הם היו מצליחים גם לפתור את זה ואולי להציל את החברות הזאת. אולי לא, אבל בוא נגיד שעכשיו כמו שזה קרה ככה בפומבי, הסיכוי להציל את החברות הזו היא נראה לי אפסית, וחבל. כן, זה כאילו התגובה שלי, I guess, על הדרמה בין תתי וג'יימס. שוב, אני חושבת שזה לא כל כך המקום שלי גם להגיד את דעתי, כי כאילו אני לא מכירה אותם, אני לא באמת יודעת מה היה שם, ואני חושבת שרגע רגע רגע אנחנו צריכים כזה לקחת פאוז, לקחת נשימה עמוקה ולהגיד אוקיי, לפני שאנחנו ממשיכים להפיץ את השנאה ברשת, אנחנו צריכים רגע כאילו לזכור שאלה שני בני אדם שמשהו קרה ביניהם ואנחנו לא באמת יודעים הכל, ולכבד את שניהם ופשוט תמשיכו לצפות במי שאתם אוהבים ומי שאתם אוהבים את התוכן שלו. אל תיקחו כל דבר יותר מדי קשה, תשמעו בסופו של דבר זה לא שמישהו עשה פה איזה משהו נורא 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 חמור אחד לשני, כאילו הם לא גנבו אחד מהשני, הם לא פגעו פיזית אחד בשני, זאת אומרת היה כאן עניין של ריב בין שני חברים, ואם אתם עדיין נהנים לצפות בתוכן של שני האנשים האלה, תצפו בשני האנשים האלה, ואל תיתנו לדרמה לסנבר אתכם ולקחת אתכם מהדרך האמיתית, שזה פשוט לראות תוכן טוב ביוטיוב. זה מה שאני תמיד מנסה לזכור, כשיש דרמה איכשהו סביבי, אני תמיד מנסה להגיד, אוקיי, לא שווה, לא נכנסת לשם, ההפך, לוקחת את כל האנרגיות שלי ושמה אותם דווקא במקום של העשייה ושל היצירה ושל יוטיוב וזהו. אז זהו, זה יהיה הכל הפעם, אם אתם עוד לא מנויים לערוץ שלי, אני אשמח שתלחצו על הכפתור סאבסקרייב, אנחנו כמעט ב-200,000 וזה יהיה די מטורף אם נגיע לזה, אז אני אשמח לראות אותנו מגיעים לזה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!